מר שטרנברג, איפה היית ואיזה תפקיד מילאת ביום ה-29 לנובמבר 1947, כלומר יום הכרזת האום על חלוקת המדינה? ב-29 בנובמבר הייתי בתל אביב ומילאתי תפקיד של חבר ועדת הביצוע של המגבית ההתגייסות וההצלה. איך החדשות הגיעו אליך על החלטת האום? החדשות הגיעו אליי דרך מכתב שהביא לי שליח של הסוכנות היהודית הביתה. ומה הייתה עמדת מפלגתך לגבי החלטת האום על חלוקת הארץ? עמדת מפלגתי לגבי החלטת האום על חלוקת הארץ הייתה כמובן שלילית, היות והמטרה הסופית בשביל חברי מפלגתי הייתה מדינה יהודית על שתי גדות הירדן. מר שטרנברג, מה הייתה עמדתך בוויכוח שהתנהל ביישוב בקשר להחלטת האום על הקמת המדינה? זו הייתה גם עמדתי בוויכוח שהתנהל ביישוב, ולא רק עם נציגי מפלגות אחרות, אלא זו הייתה גם תשובתי כשנחקרתי במקרה ביושבי בלטרון כעציר בערב יום הכיפורים תש"ז 1947 על ידי אנשי הבולשת הבריטית, מה תהיה עמדתי לגבי החלטת האום על גבולות הארץ, עניתי כי עבר הירדן הוא חלק מהטריטוריה הארץ ישראלית ההיסטורית. מר שטרנברג, האם אתה סבור שפעם אנחנו נגיע לכך שנשב בצד השני של הירדן? אני בהחלט בטוח כי יבוא הזמן. מר שטרנברג, איפה היית ובמה עסקת בשניים-שלושה הימים שקדמו להכרזת המדינה? באותם הימים הייתי בתל אביב ועסקתי בענייני מגבית ההתגייסות וההצלה, אולם גם שימשתי באותו הזמן חבר הנהלת המפלגה הרוויזיוניסטית, ועקבתי כמו כל היהודים אחרי הדברים שיעמדו להתרחש עם הכרזת המדינה לציפינו. מטעם מי וכיצד נתמנית למועצת המדינה הזמנית? נתמניתי לחבר מועצת המדינה הזמנית על ידי הנהלת המפלגה הרוויזיוניסטית. היו שלושה בסך הכל חברי התנועה שחתמו על מגילת העצמאות, נכון? כל שלושתם נתמנו על ידי המפלגה הרוויזיוניסטית. מר שטרנברג, מה היו תפקידיך וסמכויותיך במועצת המדינה הזמנית? לא הייתי חבר במנהלת העם, ומיד לאחר הקמת המדינה, זאת אומרת לאחר חתימה על ההכרזה, עזבתי את מועצת המדינה היות והצטרפתי לשירות במדינה. מר שטרנברג, מה הייתה דעתך על הרכב מועצת המדינה הזמנית? האם היו לך איזה הסתייגויות? להפך, לא היו לי כל הסתייגויות בקשר להרכב המועצה. ראיתי במועצת המדינה הזמנית קשף רב גוונית. על חבריה נמנו נציגי כל המפלגות בציבור היהודי, ללא יוצא מן הכלל. בדרך זו ביטאה המועצה את רצון האומה וגורלה. היה זה אחד המקרים הנדירים בהם נעלמים חילוקי הדעות בין יוצאי מחנות שונים וקוטביים, וכולם מתרכזים סביב המאחד, הוא הרעיון הנשגב של מדינה יהודית. מפני אילו תוצאות מיידיות של ההכרזה על המדינה חששת? נכון הוא שבתוך חלק מהציבוריות היהודית בארץ ואף בין מספר חברי מועצת המדינה קנתה לה שיטה הדעה כי הכרזת העצמאות טומנת בחובה סיכון רב, וספק אם נוכל לעמוד בפני הבעיות האדירות שתצוצנה בפנינו. היו אף קטני אמונה וספקנים ביחס לנכונות הדעה שבהכרזת המדינה.
אולם תודעתי הציונית התבססה תמיד על הכלל הגדול בתולדות מלחמת שחרור העמים. ארץ נכבשת בדם, ורק הנכבשת בדם מקודשת לעם. לא השליתי את עצמי. ידעתי כי עומדים אנו בפני שפיכות דמים. אולם, יחד עם זאת ברור היה לי, כי זו הפעם הראשונה מאז מרד בר כוכבא, שלא נפשוט צוואר לתליין ולמאכלת מרוטה. הדם הניגר יבטיח עצמאות, ריבונות ואי תלות לאומה. הייתי ממצא את ההרגשה שכוננה בליבי בדברי המשורר זיין שניאור זיכרונו לברכה. לא קידוש השם, אלא מלחמת השם. השתי ברעים חשבת כי במקרה שישראל תוקף תבוא עזרה מבחוץ ומאיזה צד? בטוח הייתי שתבוא עזרה, ראשית כל מעמים שוחרי חופש שאינם מורבים בענייני האזור, ובמיוחד מבעל הברית הטבעי והחשוב ביותר מכל עם ישראל מהתפוצות. אתה הזכרת בשיחתנו משטנברג את עניין האלטלנה. האם אתה רוצה להזכיר את הפרשה הזאת? אני לא מוכן להזכיר עכשיו את הפרשה הכאובה הזאת. משטנברג, האם תוכל לתאר את רשמך מהמעמד של הכרזת המדינה? אני אגיד זאת במשפט אחד. המעמד היה באמת כביר. והרושם החזק ביותר עשה עליי הרגע בו בירך הרב מימון את ברכת שחיין. הוא דרך אגב הוסיף לחתימתו שלוש אותיות שעדיין מופיעות במגילה, בעזרת השם. מר שטרנברג, איזה פרטים או סעיפים מתוך ההכרזה עוררו חילוקי דעות? שני דברים עוררו חילוקי דעות חריפים בישיבה האחרונה לפני ההכרזה. א', על תוכן המגילה, בו הוכנס הסעיף כי על סמך החלטת מ-29 בנובמבר 1947 החלטנו להקים את המדינה. זאת אומרת, על בסיס הגבולות המקוצצות, ואילו חברי מפלגתי לא הסכימו להחלטה זו. לאחר ויכוח ער התקבלה פשרה, לפיה ראש הממשלה הזמנית המיועד יודיע בישיבה החגיגית של המועצה כי למסתייגים תינתן האפשרות להביע את דעתם בישיבת המועצה שתתקיים למחרת הערב. לזאת הסכמנו. ואומנם ראש הממשלה המיועד הצהיר זאת בממת החגיגי של הישיבה. ב', הדבר השני אשר עורר ויכוח חריף היה הניסיון מצד המפלגות השמאליות למנוע ציון בהכרזה זו של חלקה של ההשגחה העליונה במשימה זו של הקמת מדינה לעם ישראל. ולאחר דיון ממושך הסכימו הם בקושי להזכרת שמו של הקדוש ברוך הוא, אולם לא בשם המפורש אלא בכינוי של צור ישראל וגואלו. האם בחירת השם ישראל למדינה מצא חן בעיניך? בהחלט כן. הייתה לך הצעה אחרת? לא. מר שטרנברג, איזה מקרה או מאורע מן הימים ההם נחרט בזיכרונך במיוחד? המאורע הוא לא גדול, אבל מעניין. לטקס החתימה באולם המוזיאון נסענו כולנו ברכב רשמי, בכל מכונית נסעו ארבע נציגים.
ומכיוון שנציגי המפלגה הרוויזיוניסטית היו שלושה, הוכנס אלינו ציר רביעי, והוא דווקא מאיר וילנר הקומוניסט, שהיה לבוש, לפי כל כללי הטקס, חליפה שחורה עם עניבה אפורה. והיה מבחינה זו שונה משני חברי השומר הצעיר, הפרולטריים, גם הם שהופיעו בחולצות עם צווארונים פתוחים. מר שטרנברג, אילו תפקידים מילאת מאז הכרזת המדינה ועד היום? לאחר הכרזת המדינה עזבתי את מועצת המדינה ונכנסתי לשירות במדינה. בהתחלה כמנהל מחלקת המסחר במשרד המסחר והתעשייה, ולאחר מכן השתתפתי בהקמת מרכז ההשקעות ושימשתי סגן מנהל המרכז עד ל-1952. מאותו הזמן הנני מנהל איגוד משקיעי הון חוץ בישראל. עכשיו הגענו, מר שטרנברג, לשאלה האחרונה. הרי עכשיו אנחנו מדברים על הדורות הבאים. ייתכן שבעוד 50 או 100 שנה מישהו יקשיב להקלטה זו וירצה לשמוע אם היה איזה דבר מיוחד או איזה שליחות מיוחדת שרצית למסור. האם יש לך שליחות כזאת? אני אגיד מילים מספר עלינו וגם על הדורות הבאים, לשמור היטב על הנכס היקר הזה ששמו מדינת ישראל. וזאת נעשה על ידי כך שנמלא בקפדנות את צוואתו של מורה הדור זאב ז'בוטינסקי, שנרכוש הרבה ברזל, שנהיה נאמנים לרעיון של מלכות ישראל, ושנלמד קצת לצחוק. מר שטרנברג, אני מודה לך מאוד. בבקשה.